חבר הוא כפר עני שבתיו מגובבים זה על גבי זה. כאן מגורים כ-3,000 תושבים, רובם ככולם דרוזים המחולקים לחמולות, שלא תמיד יחסי שכנות טובים שורים ביניהם, לחלק אף קרובים בכפרי הדרוזים בגליל. האדמה עצמה שחומה ושכונה. רק בכניסה לכפר משתנה הנוף במפתיע. בוסטנים, עצי תאנה וקסנים. בכל מקום שבו עברנו, נפגשנו באנשים נבוכים במקצת המקדמים את פנינו בהינף יד ובברכות מסורתיות כגון מרחבה ואהלן וסהלן, שלום וברוכים הבאים. המוכתר, גבר קשיש כבן 60, חבוש כפייה לבנה לראשו, מציין כי שום ידיעה מוקדמת לא הייתה לו על פרוץ הקרבות. זה היה ביום שבת. לפתע נדחה אש עלינו מכל הצדדים, אומר הוא ומוסיף. אינו יודעים מדוע שימשנו מטרה לאש. ייתכן ואותו מוכתר שכח לציין כי בקרבת כפרו שכן מוצב סורי מבוצר שלא חדל להפגיז את ריכוזי חיילינו עד שנכבש. אני שואל את המוכתר, מה הם הנזקים שנגרמו לכפרו, והוא משיב. תחדש אברהם בלבלד, כי מנהל אטפל שר ג'רחה, או כי מנהל אמויד שר ג'רחה. תושבים אחדים נהרגו או נפצעו, בתים קרסו תחתם, ואכן יצאנו לבדוק יחד עמו. כן, רק לאחר מחשבה שנייה ניתן לדעת, כי כאן היו פעם חדר, מרפסת ובית ואינם עוד. התושבים עצמם החלו אמנם לצאת לאיבוד שדותיהם, אך ליבותיהם נתונים במקומות אחרים. כ-200 מבני הכפר הדרוזי הזה משרתים בצבא הסורי, ואיש אינו יודע מה אירע להם. הידיעות המשודרות ברדיו דמשק אינן זוכות לאימון מלא. המוכתר אינו יודע מה ילד יום. المستقبل هذاك على الله ما حدا بيعلم بالغيب غير الله تعالى نحن قاعدين بهالبلد لسه ما بنعرف شو الله انا سمخين على الله راك الله يودع ما هي مخر ومخرتين